משקלות, כן. משקלות? כן, כן. משקלות? רגע, חבר'ה, שנייה. למה זה ככה? שנייה. I don't understand. What chat can I see here? זה מוזר. אוקיי, רגע. אתם רואים משהו בצ'אט עכשיו? Can you see anything in the chat? Because I can see some dishes, food. It's like a common chat for all the groups, not only for the beginners. No, you don't see. Okay, maybe it's like previous. Okay, בסדר. Okay, sorry. No, maybe someone used this Zoom before me and it's just something that left. Sorry, I was panicking. Okay, משקלות, it's weights. כן. משקלות. יופי. כל הכבוד, סם. כן, גם טוב. מריזבל, את? איזה ספורט את עושה? You need to tell to the guys. מריזבל? מה את אומרת? איזה ספורט את עושה? מה את אוהבת? עכשיו אני עושה לרוץ וגם משקולות, כי אני צריכה to train for marathon. כן, להתאמן. כל הכבוד. כן, להתאמן למרתון, כן. מריזבל? הבוקר רכבתי אופניים, פלטון. יופי, מצוין. וואי, כל כך ספורטיביים פה. אוקיי. אינגה, ואת? את עושה מרתון? לא. לא, אוקיי. אוקיי, אבל מה את עושה? את מטיילת אולי? הולכת הרבה? לא. אני רק אוהבת לשמוע, לראות, לראות. לראות טניס. לראות טניס. גם ספורט. זה ספורט על ספה. long time ago. הרבה זמן. לפני הרבה זמן. מה, את משחקת טניס? הרבה זמן. אוקיי, בעבר. זה פס. כן. אוקיי, בסדר. אולי יום אחד, one day. לא. טניס אדם. your career. זהו. כן, אוקיי, זה סוף של קריירה שלך. טוב, ואנה מרי? ואת? את עושה ספורט עכשיו? עכשיו, כן, כרגע אני בטרדמיל. בדיוק. אקספרימנטי. אוקיי. ואת אוהבת? לא כל כך הרבה זמן. 15 דקות, 20 דקות. אוקיי, זה משהו. כן. זה בדיוק. אוקיי, אני לא בן אדם ספורטיבי. אוקיי, אינגי used to play something. Me, I even... I never tried. My career even hasn't started any time ago. כן, בסדר. עכשיו אנחנו פותחים... רגע, איפה זה? אוי, גוגל שלי לא עובד היום, לא יודעת למה. אבל יש עוד דבר שאפשר לפתוח. הנה, אוקיי. בסדר, יש לנו תמונות, אפשר לדבר מה אתם רואים בתמונה, כן? זה יכול להיות קצת יותר גדול, למה זה כל כך קטן? How to make it bigger? Oh god, I don't like this browser, it is very strange. אולי ככה? לא, זה לא ככה, זה לא עובד. זה קטן, נכון? זה בסדר. זה בסדר. אני יכול לראות.
אולי אתה, סם, אתה בן אדם צעיר, with good eyesight, כן? You're young. The people here not so young, maybe. כן. Okay. Me, for example, for instance. אני במשקפיים, you see? Okay, I open it in a different place, כן? יש מקום אחר. פותחת באפליקציה אחרת. כן. פה אפשר לעבוד. Here we can work. מצוין. אוקיי, אחלה. קודם כל, מה זה המקום הזה? מה זה? איפה זה? מי יודע? That's זה one. מפעל התעופה? Yeah, so we have two variants, two options. One Ingeset, נפל. נמל, נמל התעופה. Right. And In Israel, it could be nutbag. נתב"ג, okay. But נתב"ג is specific, כן, זה נמל תעופה בן גוריון. ביחד זה נתב"ג. And another option, second option, how to say? How it called? I said before. שדה. תעופה. זה שדה תעופה, תעופה. פרחים אדומים, מה? עוד פעם, סליחה. behind the guy's back, on the red jacket. יש פרחים. אוקיי. You noticed. פרחים אדומים, יופי, אוקיי. כן, אנחנו רואים הרבה אנשים פה, כן. יש גבר עם פרחים, נכון, טוב. בסדר. אוקיי, שאלה עם... לא, קודם כל. So we started from the name of the place, כן? נמל תעופה או שדה תעופה, כן? אני לא יודעת אם זה ישראל. If it's Israel, it can be נתב"ג, כן? בן גוריון, שדה תעופה, הכי חשובה בישראל. או זה אולי אמריקה, או הולנד, או לא יודעת, איפשהו בעולם, כן? אוקיי, מה אנשים עושים פה? Let's start from the simple things, in general things, כן? מה אנשים עושים פה? Maybe you need a word like for suitcase. If you need, tell me, guys. הם מחכים למזוודים. Almost right, כן, הם מחכים. Overlay is wrong, right? הם מחכים למזוודות. המזוודות, מזוודות. It's למזוודות. כן. מזוודה is suitcase, right? Feminine, yeah? That's why it's מזוודות. Yep. Right? And לחכות, to wait, always with למד, כן. לחכות, If you want to say... if you want to say, like, I'm waiting for you, אני מחכה לך. או הוא מחכה לי, he's waiting for me. And so this למד is very important for this verb. אוקיי, הם מחכים למזוודות. טוב, בסדר. עכשיו, שאלות יותר ספציפיות. מה אתם חושבים, כן? מה יש במזוודה הזאת? מעניינת. Very interesting suitcase. Any ideas? סוס. יש סוס אולי, כן. אולי סוס, אולי צבי. I'm not sure. כלב. אולי כלב? מה אתה חושב שכלב? אוקיי. נכון, לא יודעת, כן. אם זה סוס מאוד קטן, כן.
never. הפוני. פוני, אוקיי. סוס קטן פוני, נכון, אוקיי. בסדר. מי זה? אני קצת לא מבינה. זה כלב או לא כלב? כלב, כן. אה, לא כלב. כן. חזיר. חזיר. כן, חזיר. כן, נכון, חזיר. כן. מה חזיר עושה שם? אני לא יודעת. אולי אתם יודעים. חבר'ה, מה חזיר, פיג, עושה בשדה תעופה, במזוודה? מה אתם חושבים? דניאל, מה אתה חושב? הוא הולך לנסוע. הוא אוהב לנסוע, טוב. לא יודע מה זה. הוא תייר, right? מה זה תייר? מי זה תייר? מה זה תייר? גייס, Tourists. טוריסט, כן? תייר. טוריסט. תייר. אז החזיר הוא תייר. אולי, אוקיי, בסדר. זה דניאל? כסף חזיר. חזיר כסף, okay. It looks pretty much alive, but still okay. אולי, מי יודע. גם, כן, גם יש פה דבר הזה. מה זה? Goldfish bowl, goldfish tank. דרג, how you say tank? אקווריום. אקווריום, Aquarium. כן, כן. כן, I would make that. I would live with this aquarium. Okay. טוב. Okay, you see that some of the things here they very strange, כן? מה מוזר פה? So, we already said, כן? אנחנו אמרנו שזה סוס, כן? זה מוזר, כן? נו, לשים במזוודה סוס, זה קצת משוגע, זה bit crazy, כן? חזיר, זה קצת מוזר. אקווריום. What else? מה עוד? What else is out of place? מה אתם חושבים? רובוט. רובוט? אוקיי. אתה, אתה עם רובוט זה לא כל כך, כבר לא כל כך מוזר, אבל סטיל, כן. מה עוד? אני רואה ציפורים, או ציפורה. ציפור. הנה, פה על הראש? על הראש. על הראש, אוקיי. עוד משהו? יש מתנה, מתנה איזה? איפה? ימינה. אוקיי, הנה. נו, מתנה, אוקיי. נו, קצת מוזר, טוב. בדרך כלל יש שם מזוודות, לא מתנות יפות, כן. אוקיי, בסדר. גם לא קנו. סירה, like a boat, or... סירה, כן. קייק. כן. קייק. כן, טוב. One more thing, אני חושבת. The man with the lawnmower. הנה, כן. כן. נכון, זה, אני לא יודעת מה זה, כן, סתם, כן. עושה עבודה, והוא כזה קטן, כן. ויש גבר עם תפוחים, אתם רואים אותו? כן. גבר עם תפוחים, אני לא יודעת איך, כן, how come, שיש פה תפוחים. טוב, אוקיי, בסדר, ואתם, כן, כשאתם מטיילים, כשאתם טסים במטוס, מה אתם שמים במזוודה? מה מאוד חשוב לשים במזוודה כשאתם מטיילים? What is important to put in your suitcase? כן? What do you put in your suitcase? מה אתם שמים במזוודה? אני תמיד שם תפילין. תפילין, אוקיי. באמת לא במזוודה, בתיק שלך, כן? במזוודה אשר איתי. אוקיי, יותר קטנה, כן? בסדר.
טוב, אוקיי. טוב, תפילין זה חשוב. מה עוד חשוב לשים, חבר'ה? more ideas. מה אתם שמים במזוודה? איזבל, מה את שמה במזוודה? I'm trying to figure out what is it that you just said. מה את שמה במזוודה? What you put in your suitcase. מה את שמה במזוודה כשאת טסה. כן? כשאת טסה לארצות הברית. נעליים, הרבה נעליים. נעליים, יופי. כן, למה לא? בסדר. מה עוד? אנה מרי? ואת? I forgot the word na'alaim. Na'alaim, the toothbrush. בראש מברשת. מברשת נעליים. נעליים. מעניין, אוקיי. בסדר, למה לא? מעיל. מעיל? מברשת נעליים. מעיל, מה זה מעיל? So guys, explain to others maybe, or other guys they're not so good at clothing and place. Raincoat. מגבת, סבון. מה זה סבון? סבון. סבון. מה זה? מה זה? סופ. סופ. סבון. סופ? כן, נכון. אוקיי. טוב, קליפה. זה בשביל היגיינה. מה עוד? סליחה עוד. קליפה. סחורה מוברחת. How you say, like contraband. Just kidding. קונטרבנד? מה, זה גדול כזה? באמת? No, I was kidding. But how you say, סחורה מוברחת or something like that. You know this meeting is recorded, huh? נכון, כן. כן, everything is recorded, guys. רגע, אני אפילו לא יודעת. בתנון, אוקיי. First time I see this word. בסדר, אוקיי. אז מישהו לוקח גיטרה, או לא יודעת. מישהו לוקח סוס. Maybe you need a horse, guys. Like, important thing to have in a trip. אני לוקחת ספר לפעמים. אבל אני שמה ספר בתיק שלי. לא במזוודה, בתיק. כי אני קוראת במטוס. כן. אם, כן. אין מה לעשות, כן, אני קוראת. כן. ואתם, מה אתם עושים במטוס כשאתם טסים? אתם קוראים, או רואים סרט, או שומעים מוזיקה? מה אתם עושים? בזמן הטיסה. אוכל. אוקיי, בסדר, אתה אוכל. טוב. זה חשוב. זה כן. יותר חשוב. יותר חשוב, כן, נכון, בסדר. אז סם אוכל. אלן, ואתה, מה אתה עושה בזמן הטיסה? פלנשט. בטאבלט? עושה משהו בטאבלט? טאבלט, היום לא. משחק בטאבלט? טאבלט, משחק ושמע מוזיקה. יופי, כן, בסדר. טוב, דניאל, ואתה? קצת רדיו קטן. טוב. גם שומע משהו, מוזיקה או פודקאסט, כן? טוב. מתיאס, אתה? מה אתה עושה? פודקאסט, אני קורא ספרים, ושמע מוזיקה. טוב, אוקיי, אז אף אחד
לא עושה שום דבר מוזר. טוב, רגע. אוי, איפה זה? תוכניות, סרטים, סרטים. במחשב. אוקיי, את רואה במחשב סרטים. טוב מאוד. לפעמים יש סרטים גם במטוס, אם יש כזה טלוויזיה קטנה, כן? אני לא רואה דרך כלל. רגע. אוקיי, עוד תמונה. כן. עם הסיפור. טוב. יופי, אוקיי, מה אתם רואים? איזה סצנה אתם רואים? מי יכול לומר? חתול. Okay, yeah, so Matthias is חתול, רואה חתול, first thing. אוקיי, נכון, בלגן, נכון. אוקיי, מי הם האנשים האלה? Like, are they random people or they connected in some way? הם משפחה. הם משפחה, נכון, אוקיי, בסדר. אוקיי, אמא ואבא, כן. כמה ילדים יש להם? שני. יש שני ילדים, כן. טוב, ומה אתם חושבים? What do you think? מה אתם חושבים על הילדים? הם ילדים טובים? כרגע לא. לא, כן, גם החתול זה חתול קצת מוזר, אני חושבת, כי, לא יודעת, החתול שלי הוא לא יושב על השולחן, זה לא יפה בשביל חתול. No, I mean, okay, different houses, different rules. Okay, let's skip the cat. Okay, איזה בלגן אתם רואים? מה בדיוק לא טוב בתמונה? איזה דבר הוא דבר של בלגן? מה לא נכון? יש צלחת. מה זה הרבה צלחת? צלחות. צלחות מלוכלכות? יופי, צלחות מלוכלכות, כמו פה כאן. נכון. אוקיי, יש, לא יודעת, אוקיי, קערה, צלחת על הראש. נכון. זה לא כל כך נעים. בירות, אוקיי. נכון, זה 9 בבוקר ואבא כבר שותה בירה, טוב. אוקיי. נו, זה בוקר, כן. בוקר, כי בחלון אנחנו רואים שמש. יש שמש שם, כן. טוב, בסדר. מה עוד לא יפה? הילדים משחקים מול התנור. נכון, אוקיי. Kids are playing in front of the oven. כן. ועם מה הם משחקים? What's it called? Not cornflakes? כן, אני חושבת שזה קורנפלקס, כן. בדיוק, כן. נו, משחקים עם אוכל. נכון. נו, לשחק עם אוכל זה... נו, אוקיי, אולי זה בסדר, אבל... עם אוכל... The boy is building the כיפת באכסל. אוקיי, כן. זה משחקים מודרניים. כיפת ברזל. יופי, כן, משחק מילים, מצוין, כן. מה זה? אני לא יודעת, כאילו פה... מה זה, ספגטי או משהו? ואמא יש לה רק 15 דקות לפני לנץ'. אוקיי, לפני הארוחה, כן, לפני, לא יודעת,
לפני לאכול, לפני שהיא יכולה לאכול, כן. כן. נכון, כן, כן. אוקיי, זה בוקר או צהריים? אני לא יודעת, כן. אולי זה צהריים. זה רבע ל-12. זה צהריים, אוקיי, אני חושב. this one is short, אוקיי. נכון, אתה צודק. רבע ל-12, זה כמעט צהריים. טוב. אוקיי, אתם עושים בלגן במטבח שלכם, או בבית? או שתמיד יש לכם סדר? סם. מה אתה אומר? סליחה, שוב בבקשה. אין בעיה, כן. אתה עושה בלגן בבית לפעמים, או תמיד יש סדר בבית שלך? אני לא חושב בלגן, אני מנסה לעשות סדר. יופי, כן, כל הכבוד. גם אני מנסה. But it doesn't mean that I'm very מסודרת, it's called, כן? מסודרת. Like organized. מסודרת. לא. אם אני מבשלת, זה לא טוב. זה יותר גרוע. It is even worse, כן? אני יכולה להראות. אם אני מבשלת, יש בלגן פה, על הרצפה. לפעמים יש בלגן פה. It depends on my fantasy, כן? My imagination, כן? If it's something, משהו מעניין, if something very interesting, yeah. No, everything looks very bad after my cooking. כן, אוקיי, בסדר. אלן, ואתה עושה בלגן? או אתה אוהב סדר? שהכל מסודר. אני לא עושה בלגן. יש לי 3 בנות. הן עושות בלגן. ואשתי, זה עושה ניקיון בבית. אוקיי, זה נוח, אוקיי. אז אין בלגן בבית, כי עושים ניקיון הרבה. מצוין, טוב. אוקיי. יופי, כן. למישהו יש בלגן בבית? Everybody is so organized. Angels here, כן. רק אני חזיר, כן. אוקיי, בסדר. מריזבל, את? עושה בלגן לפעמים? או תמיד יש סדר בבית? Everything is order all the time? Or there is some balagan, some mess at your place? I'm having a hard time understanding. Probably it's because I'm tired. אוקיי, אין בעיה. אוקיי, תמיד, always, תמיד יש סדר בבית שלך, או יש גם בלגן? בלגן זה mess. Sometimes when I play, איך אומרים sometimes בעברית? לפעמים. כי אנחנו משחקים, טוב. אבל יש לנו מישהו. יופי. מישהו שמסדר, מישהו שמסדר. טוב, אוקיי, אז אין הרבה בלגן. אז לאלן יש מישהו שמסדר, למריזבל יש מישהו שמסדר, איזה יופי. אנה מרי, ואת? יש לי דירה מאוד קטנה, יופי. אז אני לא יכולה לעשות בלגן. אוקיי. את לא יכולה לעשות
בלגן גדול, אבל את יכולה בלגן... נכון. יש הרבה בלגנים קטנים. אוקיי, פה קצת, פה קצת, פה קצת. נכון. אוקיי, אוקיי, נכון. טוב, טוב. רגע. מי שעושה בלגן הוא שמה, בסלון. זה חתול שלי. כן. אני לא עושה כל כך הרבה, אבל הוא כן. הוא עושה גם בלגן וגם רעש. ואני לא אוהבת את זה. טוב, אוקיי, פה אולי זה מספיק גדול. It's big enough, I think. You can see it. אוקיי, זה התמונה הכי אהובה. It's my favorite. כן. טוב, גם זה משפחה אולי, כן? כן. זה משפחה אידיאלית, אני חושבת. למה זה משפחה אידיאלית? בשבילי, just for me of course. Too many families in the world. כן. מה הם עושים? קוראים? נכון, כן. אבא קורא, אמא קורא, הבן קורא, הכלב קורא. כן? בגן עדן. גן עדן, yes, paradise, כן. טוב. מה תספר? הכל. Again, please. הכל נקי. הכל נקי, yeah. הכל נקי, everything is clean, כן. יש עץ, כן. יש תמונות על הקיר. וגם חתול טיגריס. חתול טיגריס זה אידיאלי. וכלב גם קורה. הילדים לא משחקים עם טלפונים ניידים. נכון, כן. אולי זה כבר לא ריאלי, כן. עכשיו גם קוראים בטלפון, כן. לא בספר רגיל, אז כן. טוב. המשפחות הם אינטליגנטי, כי בלי טלוויזיה, בלי וידאו, בלי טלפון, תמיד הכלב קורא ספר. כיף לקרוא ספר. נו כן, כשאין טאבלט ומחשב ולפטופ פה, אז צריך לעשות עוד משהו, something else. כן. אוקיי, אז זה אולי ערב, כן, ערב אידיאלי במשפחה, כן? ובשבילכם, for you guys, מה זה ערב אידיאלי? Tell me about your ideal spending of time. Sam, מה זה ערב אידיאלי? ערב מושלם for you. כל ערבים שלי אידיאלים. יופי, אוקיי. אני לא צריך הרבה. אני יושב וללמוד עברית. אתה לומד עברית. אוקיי, בסדר. טוב. אוקיי, so guys, please, look at Sam and have him as your role model. I want you to answer the same way. אוקיי, כל ערב עברית. טוב, מתיאס, בשבילך, for you. I don't know how to say, but אני אוהב לרקוד טנגו. יופי, אוקיי, אז ערב אידיאלי זה ערב של ריקודים, like dancing? כן. אוקיי, בסדר. אוקיי, מתיאס הולך לרקוד בערב, זה ערב אידיאלי, מצוין. דניאל, בשבילך. בשבילי
אני יושב לבד בסלון, רואה טלוויזיה, סרט סייפיי. יופי, אוקיי, גם מצוין. טוב, טוב. סרט חדש או לא חדש? סרט ישן. מה אתה אוהב יותר? סרט חדש. חדש. אוקיי, מצוין. טוב. אוקיי, מי עוד? אנה מרי? כן, את? הערב אידיאלי שלי הוא כמו התמונה הזאת. טוב. אני אוהבת לראות ספר, לקרוא ספר, ללמוד משהו חדש. אוקיי, איזה ספרים את מעדיפה לקרוא? ספר בדברים, I don't know anymore, like to learn language, to learn, like school books. כן, הבנתי, כן, ספר לימוד. ספר לימוד. Yeah, for learning something. כן, אין בעיה. ספר לימוד. אוקיי. בסדר, מצוין. אלן, אתה? הערב אידיאלי, כשהבת שלי לא שואלת אותי להציע לה ואוסף עם כמה שעות. חזרה בבית. אוקיי, זה לא להיות נהג טקסי, לא להיות נהג מונית, not to be a taxi driver, אוקיי? לחיות בשקט, כן. Yeah, to pick up you can say actually לקחת as well, like to take from או לאסוף, yes. both variants good, כן. אוקיי, בסדר, טוב. אוקיי, ומריזבל, כן, ערב אידיאלי שלך? בשבילי, חג צהריים, נפלא, חייכה, לארוחות, צהריים, סטייקי, ירקות. את אומרת, את עושה ארוחת צהריים, ארוחת ערב, טובה מאוד, טעימה, כן? אוקיי, סטייקים וירקות, עוד משהו? הרבה גלידה. אוקיי. מה זה, איך אומרים קייק? איך אומרים קייק, גייס? help us. עוגה. עוגה. טוב. רשימה גדולה, long list. טוב, כן, אני רואה, יש אובססיה, זה מצוין, כן. טוב. אוקיי. איך אומרים to watch? לראות, also like לראות. סרט. ללכת לרוץ. מרתון. אני יכולה לרוץ מרתון. יופי. Come back and another movie and I have to write this down. אוקיי, זה הרבה דברים שאת עושה בערב, כן. אוקיי, אני לא יודעת, כן. אתם אומרים ואני חושבת, אוי, מה זה ערב אידיאלי? אוקיי, עכשיו, בינואר, כן, אני לא הולכת הרבה לטייל, כי זה קר בחוץ. בקיץ, בערב אני מטיילת.
וערב אידיאלי זה ללכת לפארק עם חברה או המשפחה שלי, כן? ועכשיו אני לא אוהבת לצאת בגלל מזג האוויר, because of the weather, כן? אז כן, לא יודעת. אני משחקת עם האחות שלי לפעמים במחשב, כן? או קוראת ספר. אז זה ספר, זה ערב לא אידיאלי, אבל בסדר, בסדר. זה נעים, ערב נעים, כן. אידיאלי זה ללכת לטייל, כן. אבל באביב וקיץ, כן. זה משהו אידיאלי בשבילי, כן. אוקיי, חבר'ה, טוב. יש לכם שאלות או משהו לומר, לספר? Need to add something, to tell us something? בבקשה, you're welcome. נסטיה, איפה את גרה? אני גרה ברוסיה, ליד מוסקבה, כן. So that's why my winter is very harsh. איזה עיר? זה ליד מוסקבה, אדינצובה, אם אתה מכיר. כן? I know what it's called. אוקיי, בסדר. נו, זה, like, I don't know how many kilometers. אני מכירה. אוקיי, אתה יודע איפה זה, כן. נו כן, זה לא בדיוק מוסקבה, זה ליד. זה כמה קילומטרים. כן, כן. קר עכשיו, לא ממליצה, I don't recommend coming right now, guys. So wait till spring, at least. I don't think that you're looking forward for it, but still. אוקיי, חבר'ה, כן, תודה לכם. תודה על הדיבור, כן. תודה רבה. כן, להתראות, כן, and have your ideal evening, כן, ערב אידיאלי שלכם, כן. תודה גם לך. ביי ביי, להתראות, כן.